האם אי פעם צפתם בבריכת שחייה? חמים ונעים לכם, חשבתם, זה יהיה כל כך מגניב להיות אסטרונאוט. אוכל לרחף בחלל החיצון, להסתכל למטה על כדור הארץ וכל זה, זה יהיה כל כך מגניב. רק שזה לא מצב הדברים בכלל. אם אתם בחלל החיצון, אתם מקיפים את כדור הארץ. זה נקרא נפילה חופשית. אתם למעשה נופלים לכיוון כדור הארץ. תחשבו על זה לשנייה. זאת התחושה שאתם מקבלים. אם אתם עוברים את שיא הגובה ברכבת הרים, צועקים כאילו וואו! רק כשאתם עושים את זה כל הזמן שאתם מקיפים את כדור הארץ, נדרש, נכון? אז איך הקפת כדור הארץ עובדת? בואו נסתכל בספר מאת אייזק ניוטון. היה לו רעיון, ניסוי מחשבתי קטן. אתם לוקחים תותח, שמים אותו על ראש גבעה. אם אתם יורים בתותח, זה מתרחק קצת מכם. אבל אם תראו אותו יותר חזק, הוא אף רחוק מספיק כך שהוא נוחת קצת מעבר לעקמומיות כדור הארץ. ובכן, אתם יכולים לדמיין, אם אתם יורים אותו ממש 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 חזק, הוא יקיף לגמרי את כדור הארץ ויחזור. בום! ויפגע בכם בגב או משהו. בסדר, בואו נתרחק הרבה ונשים אתכם בלוויין קטן מעל הקוטב הצפוני של כדור הארץ. ונחשיב את הקוטב כלמעלה. אתם הולכים ליפול למטה ולפגוע בכדור הארץ, אבל אתם למעשה זזים הצידה ממש מהר. אז כאשר אתם נופלים למטה, אתם הולכים לפספס. אתם תמצאו את עצמכם בצד כדור הארץ, נופלים מטה. ועכשיו כדור הארץ מושך אתכם מהצד. אוקיי, okay, ועכשיו הוא מושך אתכם חזרה פנימה ואתם נופלים למטה, אז אתם מפספסים שוב את כדור הארץ. ועכשיו אתם מתחת לכדור הארץ, וכדור הארץ מושך אתכם למעלה, אבל אתם זזים הצידה עדיין. אז אתם הולכים לפספס שוב את כדור הארץ. עכשיו אתם, הצד השני של כדור הארץ, נעים כלפי מעלה, וכדור הארץ מושך אתכם הצידה. אוקיי, okay, אז אתם הולכים ליפול על הצד, אבל אתם נעים כלפי מעלה ומפספסים. ועכשיו אתם שוב בחלק אתם תמשיכו לפספס אותו כי אתם נעים כל כך מהר. בדרך זו אסטרונאוטים מקיפים את כדור הארץ. הם תמיד נופלים כלפי כדור הארץ, אבל הם תמיד מפספסים. ולכן הם נופלים כל הזמן. הם מרגישים כאילו הם נופלים, אז אתם פשוט צריכים להתגבר על זה. אז למעשה, אם אתם רצים מספיק מהר ונופלים, אתם יכולים לפספס את כדור הארץ. אבל יש בעיה גדולה. ראשית, אתם צריכים לנוע במהירות של 8 קילומטרים לשנייה, שזה 27,000 קילומטרים לשעה. קצת מעל 23 מח. הבעיה השנייה, אם אתם נעים כה מהר, כן, אתם מקיפים את כדור הארץ וחוזרים למעשה למקום ממנו יצאתם, אבל יש הרבה אוויר בדרך, הרבה פחות דברים ואנשים. אז אתם תישרפו כתוצאה מחיכוך באטמוספירה. הולכים <אחים> לכדור הארץ, הולכים <אחים> לכדור, <הארץ> <אחים> לכדור הארץ. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.